שלום לכולם, מה נשמע, מה קורה, מה חדש, כאן איתכם SM26. אז מה נשמע חברים, מה קורה מה חדש? הרבה זמן לא הייתי סתם להפקיד לכם סרטון בעברית. אז ככה, כמה דברים לי אליכם שאני רוצה להגיד לכם. א', קר לי רצח, פשוט יש רוח ממש ממש קרה, אז אני מדבר מהר ומנסה להתחמם כי קר לי. בעצם סתם תכלס לא קר לי כי אני רוסי, אז כאילו אתם יודעים, אתם חכו את המשפט הקודם, לא קר לי. סתם, לא אבל קריר עכשיו, קריר. בקיצור, לפואנטה, ככה, כמו שחלקכם בטח ראיתם, התחלתי לעשות סדרה של סרטונים שנקראת The Solar Bear Challenge. זה בעצם אתגר של אופנוענים שצריך לעשות 9 סרטונים, זה אתגר שקיבלתי מפורום של אופנוענים בחו"ל. החלטתי שאני מצטרף אליו, יפה נחמד, אוקיי? עכשיו, חלק מהאתגר בעצם אומר שאני צריך סוף של כל סרטון לאסוף כמה שיותר אנשים שיסתובבו סביב האופנה ויצעקו סולר בר. עכשיו, עשיתי כבר שני סרטונים באתגר הזה של הסולר בר. אני אשים קישורים פה ופה איפשהו בערך. בכל מקרה, אז את הסולר בר הזה, צריך לאסוף אנשים. אממה, זה ממש ממש קשה. כאילו הייתי בטוח שאם אני אגיד, פשוט אגש ברחוב לאנשים ואגיד להם, היי חבר'ה בואו נרקוד, הם יזרמו איתי. התשובה היא לא. פעם אחת זה הצליח לי, ומאז אני פשוט מנסה כבר כמה שבועות לגייס אנשים שיעזרו לי באתגר הזה, אני פשוט לא מצליח. ופה אתם נכנסים לסיפור! ככה, אני אשמח אם בא לכם להשתתף איתי יחד איתי בסרטון, פשוט תשלחו לי הודעה ביוטיוב או משהו, לא יודע, אפשר ליצור מלא דרכים לשלוח הודעות אם רוצים, פשוט תשלחו הודעה וננסה לארגן כמה שיותר חבר'ה, פשוט נעשה איזה משהו מגניב. פשוט בואו נראה לחבר'ה האלה מחו"ל שגם ישראלים יודעים להפיק אחלה של סרטונים. אז אם את או אתה או אתם או אתן רוצים לעזור לי עם, עם האתגר הזה של סרטונים, פשוט תלכו לי הודעה, פשוט אני אעבור עוד אליכם, פשוט רק צריך לעשות 3 סיבובים סביב האופנוע ולצעוק סולר בר, וזה יהיה מגניב וזה יהיה נחמד. אז כן, זה משהו ראשון. בהמשך של נושא הדובים, אבל באופן טיפה שונה, אם אתם זוכרים, הייתה תחרות על CRFR, כזה דגם כזה מיני, קטן כזה, וזכה בחור בשם מיין אופק בר, שזה בר באופן דובים, כן? אז כן, בקיצור, אדון מיין אופק בר 23, שאלתי לך כמה הודעות, כי אני פשוט רוצה לדעת לאן לשלוח את הפרס שלך, ואני לא יודע, כי אתה לא עונה לי. אז כאילו, אם אתה רוצה את הפרס, אז אני אשמח אם תענה לי. אף אחד לא אוהב אותי, לא עוזב לי, אוי זה בערך. טוב. אבל אז זה היה שני דובים שרציתי לטפל בהם. מרוב דובים לא רואים את היער. נכון? לא, סליחה, מרוב עצים לא רואים את היער. טוב. אז סתם, אני סתם, זה קטע לי דובים כנראה.